אני רות פלדמן, אני פרופסור שים זמן לחקר המוח המתפתח. בנוסף לזה אני מנהלת קליניקה ציבורית שנמצאת כאן בבניין השני לטיפול בפעוטות והוריהם מגיל 0 ועד 7. בעצם ההתחלה של הלימודים האקדמיים שלי זה במוזיקה, וביחד עם זה למדתי גם טיפול באמצעות המוזיקה. אני חושבת שהחוויה החזקה ביותר שלקחתי מהכתיבה והנגינה של מוזיקה זה את החוויה של הסינקרון. והחוויה היא של איזשהו התרוממות עילאית, של איזשהו ביחד שיוצר משהו חדש. כל הדבר הזה שמחבר את הגוף והנפש, זאת החוויה שמעניינת אותי, וזאת חוויה שאני מאמינה שככל שנבין אותה יותר, או ניישם אותה יותר, או תהיה יותר מרכזית בתוך השיח שלנו, אנחנו נוכל ליצור עולם טוב יותר. אז יש כאן ככה מרכז ייחודי, אולי היחיד מסוגו בארץ, שמשלב מחקר. המחקר כולל גם מחקר התנהגותי, גם מחקר פסיכולוגי קליני, וגם מחקר ביולוגי, שמשלב מחקר מוח, מחקר הורמונלי ומחקר גנטי. וכל המערך המחקרי הזה מלווה עם קליניקה, שבעצם משרתת את הציבור ולוקחת את כל הידע שאנחנו אוספים בשביל לבנות שיטות התערבות לפעוטות והורים. המסר העיקרי שלי הוא לצאת מתבניות החשיבה המתבנתות, השמות בקופסאות, ולנסות להסתכל על הדברים בצורה יותר הוליסטית, אחדותית, וביחד עם הראייה ההוליסטית לא לוותר על הקפדנות, על הדקדוק המדעי, על כלי המחקר הטובים ביותר שאתה יכול להשיג, בשביל להסתכל על הדברים גם בראייה תיאורטית כללית, אבל גם בראייה מדוקדקת ומפורטת